מיד כשיגמר המתח. איזה מתח בדיוק? המתח, שלא יקרה כלום. מה זאת אומרת? כמה קנינו, כמה ציפינו, כמה ראינו את יעקב ומיקי, מה בסוף לא יקרה כלום? אם לא קורה כלום, נשבע לך, אני מגיש תביעה ייצוגית נגד עיראק. כמו שהגישו במלחמה הקודמת, קניתי שירותים כימיים, תרגלתי את השימוש בהם, באמצע הסלון האטום, כל המשפחה, סבתי עליה השלום נמצאת. אם לא קורה כלום, אני דורש פיצויים, עוגמת נפש. עשה לי טוב, רק תחסוך לי את הפרטים בדיוק מה עשית עם סבתך בסלון. אותי מטריד דבר אחר. אגב, היה גדול, לא קטן. אה, באמת? כן. אותי מטריד שעכשיו אנשים פותחים את ערוץ 10, רואים אותנו, ואומרים, בוינה, שי ודרור ממש מזניחים את עצמם בזמן האחרון. אין לך מה לדאוג, מכירים אותנו. אתה בטוח בזה? ברור, אנחנו מסורת ישראלית, יאיר. תחשוב, מלחמת המפרץ היא כמו כל חג ישראלי טיפוסי. המשפחה מתאחדת, אוכלים כמו חזירים, ורואים טלוויזיה. אז כמו שביום העצמאות יש חידון התנ״ך, ורואים את הלהקה, נכון. ובחנוכה איכשהו תמיד נופל משחק של מכבי תל אביב נגד היוונים, בחג המפרץ מביאים את משה המבודד, את שגריר עיראק בישראל. יופי, אז במקום לברוח על נפשנו לאילת, כמו כל סלבריטאי ישראל, כל אלה שמכבדים את עצמם, קיבלנו אנחנו צו על עצמנו, צו 8 לחתום על צפם ולהגיע לאולפן. זה קצת מצחיק, כי אנחנו בעצם לא נפגשנו מאז תום המלחמה הקודמת. אני חי עם זה בשלום, אתה יודע, אם לא לראות אותך. עד שיהיה שלום, אנחנו ביחד. מה עד שיהיה שלום? בואי, זה יכול לקחת עוד המון זמן, אתה לא... אוקיי, אז אנחנו פה עד שקוסאי, נגיד, יאנס על ידי חייל מרינז. קושי. קושי. בסדר. אבל שלא תחשבו שרק דמויות מהעבר יהיו פה, אנחנו נראה לכם הערב גם משהו מיוחד, את שיר המלחמה הזאת. כי אנחנו אומרים, בעידן של פצצות חכמות יש גם מקום לשירים מונחים. לא נחכה שמישהו ינחית עלינו שיר מלחמה אקראי. אנחנו תכנתנו שיר מיוחד ונראה לכם אחר כך. יהיו כאן גם איה ושירלי עם דיווח מהשטח. שידורים חיים מעיראק, פרשניות צבאיות מהתחת, אישים בכותרות. וגם פה ושם קטעים מהעולם הערב המקורית בשיתוף פעולה עם ארז טל, תעשיות טלקומוניקציה גלובליות, החזקות ערוצים ותשתיות בעולם השלישי בעם. אפרופו אילת, יאיר, ברצינות, אתה חשבת לנסוע? אני חשבתי לנסוע לאילת, אבל הייתה איזו בעיה שקצת הגבילה אותי. מה זה היה? בוא, אני צילמתי ותיעדתי את הסיטואציה, בבקשה בוא אני אראה לך. כל אזרח נמלט, מזכיר חדר באילת, איזה זמן מקסים, למשה נחסים. משה, מזל שתפשת לך, אני חייב איזה חדר באילת דחוף, או איזה צימר בגליל, או איזה בונגלו בדאי שלא חשוב, רק לצאת מגוש דן, תעשה טובה. המלחמה הגיעה, כל התולעים יוצאים מאחורים, תכף תעשה לי שגריר עיראק בישראל, גועל נפש. משה, בחייך, נו, תעזור, צריך חדר באילת או משהו כזה דחוף. עזל. מה עזל? עזל, אוסקר, אוחלס. אבל ארז שלח אותי. מי? ארז, אתה מכיר אותו, זה עם הזה. בזמן מלחמה, חביבי, אני לא מכיר אף אחד. אבל זה ארז שדוד שלח אותו. דוד! 100 שקל. ידעתי שתגיד את זה, דווקא מחיר מצוין לחדר באילת, יאללה. זה לא בשביל חדר באילת, זה בשביל שאני אכיר את ארז שדוד שלח אותו. טוב, הנה, בסדר, הנה, 100 שקל, קיבלת. עכשיו, מה עם החדר? בבקשה. לך, תגור. איפה זה יוצא באילת? זה אילת 2, פינת שדרות ירושלים. מה, אתה עושה צחוק? אתה שולח אותי לבית ביפו. אני רואה משפחה שנמלטה מאימת הקסאם בשדרות, מאכלסת ברגע זה את החדר, רוץ רוץ בתל אביב, יהיה מאוחר! יאללה, איזה אנשים משתמשים בזמני מתיחות כדי לשקם קריירות גוססות! כל אזרח נמלט, מזכיר חדר באילת, איזה זמן מקסים! למשה נחסים! הייתה לך שיחה ממתינה בדיוק. כן, מי היה מאמין? מי היה מאמין? אוקיי. תגיד, מה אתה אומר על זה? ששמונה אנשים... סליחה שנייה. ששנים עשר אנשים כבר... שהרבה אנשים כבר הזריקו לעצמם אטרופין. מה יש להגיד על זה? אין לי בעיה עם זה. אנשים בלחץ, הם לא יודעים מה לעשות, אז הם מזריקים אטרופין. אבל מה שיותר מעניין זה שבמדה אמרו שמי שיזריק אטרופין צריך לשתות הרבה מים ולהימנע מפעילות מעייפת. מה זאת אומרת? אם הזרקת אטרופין, ואז בא לך על טרק בהימאליה, כן? תוותר על זה, שים את התרמיל בצד, חכה קצת ותנוח. אז אני צריך להתקשר למד"א? אתה לא מבין מה שאני מסביר לך, לנוח. כן. קם עכשיו ונח. הבנתי. לא קם למצוא את הטלפון ומחפש את הספר טלפונים ומה המספר שלהם, תעשה רק פעילות שהיא נוחה ונינוחה. כמו מה? פשוט לשכב על הרצפה, לעצום את העיניים, ולראות את החיים שלך חולפים על פניך. זה מה שאני צריך לעשות אם הזרקתי אטרופין, לשכב על הרצפה ולפרפר? לשכב, כן. לפרפר לא, זה כבר פעילות גופנית, אברי. הבנתי אותך.
שלום לכם. ברוכים הבאים לתוכניתנו שלוש דקות לגן עדן. התוכנית בה אנו נותנים לכם את הטיפים הקטנים שיעזרו לכם להפיק את המירב משלוש הדקות בין ההזקה והטיל. או, הנה ההזקה. זכרו, כמו שבשלוש דקות אפשר להפוך את התוצאה בכדורסל, ניתן גם להפוך את החיים שלכם לטובים יותר. נצלו את הדקות להכין למשל ארוחה רומנטית. הנה אני מדליק את הקומקום, ובזמן שהמים רותחים, תוכלו להגשים את חלומכם הישן וללמוד שפה זרה, לדוגמה, ספרדית. בואו נראה. בוקר טוב, בואנס דיאס. בוקר טוב, בואנס דיאס. תקיירה אונה דה לה רומנטיקה, שזה בספרדית שהרגע למדנו, ועכשיו קצת רומנטיקה. הרי נותרו לכם עוד דקה וחצי. ומה טוב יותר להפיג את המתח בהתעלסות קלה עם אהובת לבכם? בואי כפרה. היה ממש כיף. בואו ננצל את 60 השניות שיש לנו לגמילה מעישון. ואם כבר היינו רומנטיים, מדוע שלא תנצל אתה את 50 השניות שנותרו לך לשיחה גלויה עם אשתך? מאמי, הרגע שכבתי עם אחותך החיילת. זה בסדר, מתוק שלי, העיקר שסיפרת לי את האמת. גם אני יודעת שקשה לך מאז שהפסקת לעשן. ועכשיו, לאחר שהחזרנו את שלום הבית לקן המשפחתי, נותרו לנו 20 שניות להתענג על הארוחה הרומנטית. אז להתראות לכם מערוץ החיים בסבבה. ועד הפעם הבאה, גם אם אתם בתוך המסכה, תמשיכו לחייך. חימם. מה קרה? זה היה חם? אבל יפה לך דווקא. תודה רבה. סקרים, רבותיי, סקרים. אנחנו בודקים את רחשי הלב של העם, ואלינו כמה ממצאים מאוד מעניינים. לדוגמה. שאלנו את האנשים, אם ייוולד לך ילד בעקבות המלחמה, איך תקרא לו? 20% ענו טילון. 10% השיבו גזיאל. 30% אמרו בושון. 35% יקראו לילד כוסאי. ו5% יקראו לו דוברת צהל תת אלוף רות ירון. השאלה השנייה ששאלנו אתכם בבתים, במקרה של התקפת טילים, מה ראש הממשלה צריך לעשות? 40% אמרו להגיב, 10% השיבו להבליג, ו50% אומרים דיאטה. השאלה הבאה, ממה אתה הכי מפחד? 10% ענו התקפה ביולוגית, 25% ענו התקפה כימית, 5% חוששים מהידרדרות כללית במזרח התיכון, ו60% הכי פוחדים שאביב גפן יכתוב שיר מחאה חדש לרגל המצב. ושאלה נוספת ומעניינת במיוחד, מה לדעתך היה האתגר הכי גדול של בוש אחרי המלחמה? 10% אומרים להשכין שלום בעיראק, 10% אומרים למגר את הטרור בכל העולם, 10% ענו שהאתגר הכי גדול של בוש יהיה להחזיר את אמון האומות המאוחדות, ו70% אמרו שהאתגר הכי גדול של בוש בתום המלחמה יהיה לאיית את המילה עיראק. אלה הסקרים, סקרים נוספים בדרך, ועכשיו אנחנו רוצים להזמין לכאן קצת תוספת מרעננת, קצת נאורים, כן, קצת בלונד, קצת אנרגיות. איה ושירלי, קבלו אותם בבקשה. מכאן, שלום, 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 טוב מאוד. טוב מאוד. ותמיד ביחד. תגידו, כולם יורדים לאילת. כן. אתם יורדות? זה שטח גדול מדי לחסות. אילת, תראה, אנחנו קצת מסוכסכות עם אילת. רבה איתנו על בגדים, החלטנו שהפעם אנחנו לא יורדות. אבל כשהייתם בשדה דוב, הרגשתם איזו ויברציה כזאת חזקה? משהו מהאנשים? הפלאפון שלי בדיוק רטט בין הרגליים, היה נעים. כן. האם אתם מרגישות שבסך הכל כולם מנסים למצוץ, הייתי אומר, כמה דקות של שפיות מכל האירוע הזה כשהם יורדים לאילת? כמה פולניות? מה? כמה פולניות? הפולניות אולי לא. אבל הם לא בולעים את הפיתיון. הם לא בולעים את הפיתיון. טוב, בנות, איך היה בשדה התעופה?
זה, מה זה השאלה הזאת? שאלה רגילה. יש מישהו דו משמעי. אנשים נוהגים לקיים יחסי מין בשדה התעופה, אני לא יודע, זו עובדה ידועה. באמת? כן. לא, במטוס. במטוס, לא. מתחילים בשדה התעופה את הפורפליי, ואחר כך עם ההמראה. אתה לא תלרוצות אותם. שלחנו אתכם לשדה דוב כדי להתעמת עם ההמונים הצובעים על מטוסי ארקיע וישראל ורוצים לנסוע. איך היה? היה קשה לנו לדעת מה יש יותר, אנשים שבורחים לאילת או צוותי טלוויזיה. זה היה קשה. היה מאוד קשה למצוא את הפינה שאף אחד לא מצלם אותך חוץ מהצוות שלך. אז בואו נראה, כי הצלחתם בסופו של דבר, הבה נשוף. גם היה קשה. דיסימפקציה לאנשים שמתרגשים בתל אביב. זהו, יש הרבה סיבות בעד ונגד לנסוע עכשיו לאילת. בעד אילת. יש מזג אוויר, חבל על הזמן. נגד אילת? נראה לי שאני שורף. ננסה שמישהו ייקח אותנו? אולי. יש לי סימפתיה. מצטערת לי רק כרטיס אחד. רק כרטיס אחד. יש לי סימפתיה. יש לי סימפתיה. יש לי סימפתיה. יש לי סימפתיה. לאן אדוני נוסע? אני נוסע לאילת. לפני כמה זמן תכננת את הנסיעה הזאת? אני כל הזמן מתכנן. איפה הבית? מה? ברעננה. בסדר, לא באזור אלה. מה, זה אזור אלה, תסכי לי מאוד. כפר סבא, רעננה, זה אזור אלה. הגיע זמן שתביא. איפה אתה גר? רמת גן. יש לי דודים באילת שיש להם מלון, אז סוף סוף אפשר לנצל אותו. היום יום הולדת ל... לילך. זה לכבוד היום הולדת אתם יורדים לאילת בטח. נכון. וזה תוכנן לפני כמה זמן? תוכנן אתמול. תראו את מי מצאנו. ממתי אתם מתכננים את החופשה הזאת? אז זהו, שזה מרגע האולטימטום שנתן. אז זה לא קשור למלחמה בכלל. במקרה הגיע בדיוק. אם לא יהיה טילים, לא יהיה שום דבר. אז בשביל מה נוסעים? לים הולדת! אופס, אופס, הפטריוטיות שלי נהנה מפטרימה. בוא הביתה. בגד ים יש חדש? בגד ים? בגד ים. סקסי. כן? מה? איזה צבעים? מה? איזה צבע? שחור אפור. את לא הבאת בגד ים? לא. את עושה? אז נקנה בגד ים. אילת נשמע לי נחמד. פתאום. אילת? יש מבצעים. יש אנשים בני 70 בבגד ים קטנים בצבע שחור אפור. לי ארץ אחרת גם. אנחנו מאוד פטריוטיות, באמת. אני מעדיפה במלחמה להיות כאן, ליד המשפחה, ליד החברים. אבל באופן כללי, תישארו בתל אביב, ביי. עיר מקלט, עיר מקלט. אוקיי, אנחנו שומרים אתכם בתמונה ועוברים עכשיו לפרשננו הצבאי. אין לנו פרשן צבאי? יאיר, מה עשית בצבא? הייתי בגלי צהל. היינו ביחד. אז בהחלט יכול להיות פרשן צבאי, לא? בהחלט. אוקיי, אז יאיר, או שם יערי, תרשה לי. רצוי. בוא תתאר לנו מה קורה כרגע בשטח שבין ארצות הברית לבין עיראק בכל העולם. אני מציע, אברי, שנעבור לשולחן הדגמה שהכנו ונראה הלכה למעשה, אם תבוא איתי ותתלווה אליי. נעזר כאן באמצעי חשש, יראו לכם יותר טוב מה בעצם קורה בסדק. הכל דיגיטלי, אני רואה. לגמרי. זוהי עיראק, פחות או יותר. איפה בגדד? זוהי בצרה, כן. חוצים גשר, כן. ראשון שמאלה, ואתה כבר תשאל שם. יפה. בכל מקרה, אפשר להגיד שקולה של המלחמה נשמע ברחבי העולם, והייתי אומר אפילו שהסוסים יצאו לדרך. הבנתי אותך. השאלה היא, איפה נמצא סדאם, הכלב העיראקי? אני אגיד לך, אני חושב שהבעיה המרכזית של סדאם זה שהמרינס נכנסו לכל האזור הזה, ובאמת הם פתחו פה, המרינס, הייתי אומר, במכת אש באמת אדירה, שאפשר להבחין בזה כאן באזור, אתה כבר רואה כאן, כן. מכת אש מוחצת, שהולכת לעשות באמת בלגן אדיר בעיראק. כלומר, אפשר להגיד שבינתיים האמריקאים מנצחים? כן, אבל אסור לשכוח, לעיראקים יש גם את המטריה האווירית. כן, אני רואה שהיא מעט ניזוקה, כשאפשר גם אתם בבית יכולים לראות, היא טיפה ניזוקה. האם האמריקאים מכינים לעיראקים הפתעה? בהחלט מדובר כאן בהפתעה, אבל אני חושב שצריך לזכור דבר אחד. כן. כולם רוצים לדעת איפה סדאם. איפה באמת סדאם, יערי? אולי אתה יכול לעזור לנו. איפה הוא נמצא? סדאם והכפילים שלו. הכפילים שלו, כן. נמצאים בארמון. בארמון? כן. הבנתי. עכשיו תגידי, למה האמריקאים לא משגרים מטוסים ו...
פשוט תוקפים אותם. הייתי אומר שהסיבה לזה זה שלעיראקים יש סוללות. סוללות. הבנתי, אבל אל תשכח שגם האמריקאים לא פריירים, גם להם יש סוללות וגם אותם לא עשו באצבע. אתה צודק, אבל כן. לזכור גם שלבוש יש בעיות מבית. כמובן, הוליווד אנחנו יודעים לא מאחוריו. ללא ספק. Mm-hmm. אז תגיד, מה שמעניין הכי הרבה את האמריקאים עכשיו זה מה יהיה מזג האוויר, כיצד הוא יתפתח בשעות הקרובות, בימים הקרובים, בחודשים הקרובים, תראה, בעשורים הקרובים, ובמאות הקרובות. מה שקורה עכשיו בעיראק זה סופות חול אדירות, שפשוט מקשות מאוד על האמריקאים במלחמה. כן, אבל השאלה היא אחרת לחלוטין, יערי, כן. האם ירד שם גשם? אני חושב שצפויים ממטרים כן. בכל רחבי עיראק, וזה יקשה כן. מאוד על הכוחות האמריקאים. אני הבנתי, אוקיי. סליחה. בסדר, אני חושב שאנחנו פחות או יותר ביררנו את תמונת המצב. רגע, אל תגיד לי שגם הבריטים עכשיו הולכים להיכנס. תהי בריטים? מה קשור? אבל אתה ממש לא הפנמת בכלל את כל העניין הזה של הסימולציה. אתה לא מבין בזה כלום. אז בוא מההתחלה, בסדר? אוקיי. יאללה. אברי, תגיד, איך יודעים אם הטיל שנפל הוא כימי? תראה, זה פשוט, באינטרנט פרסמו את סימני הזוי של כל הגזים. ציאניד למשל, יש לזה ריח של שקדים מרים. טוב, אוקיי, זה אני מזהה. לגז חרדל יש ריח של... חרדל. לא, יש דווקא ריח של דגים ושום. אבל הכי מעניין זה הריח של הפוסגן. לפוסגן יש ריח של חציר טרי. חציר טרי. כן. איפה אני אמור לדעת איך מריח חציר טרי? מה, אני גר בגמלה? אני תל אביבי. אז בשביל זה, כל התל אביבים נסו לקיבוצים בצפון, הם עושים השתלמות באיך מריח חציר טרי. וכשהם יגמרו, הם יחזרו. אני לא מבין, למה לא לצרף לערכה סוס? כשהסוס מקשקש בזנב, אתה יודע שמתקרבת מתקפת פוסגן. באמת יאיר, איך ייכנס סוס לערכה? שים פוני. אני אשים פוני, אבל מה יהיה איתך? הספר לא ממליץ על פוני. אוקיי, אבל אתה יודע מה הכי מטריד? נו. שלגז עצבים, הגז הכי מסוכן, אין שום ריח. מה זה אומר? שיכול להיות שעכשיו ממש אנחנו מותקפים. עכשיו? עכשיו, עכשיו. אתה מריח משהו? כלום. אתה רואה? זה הסימן הראשון. אז איך יודעים אם זה גז עצבים או לא? מחכים! נו, אברי, אנחנו כבר מתים? קשה לדעת, אנחנו בערוץ 10. שלום לכם, מהבונקר הסודי של נשיא עיראק סדאם חוסיין, שהסכים בפעם הראשונה מאז פרוץ הקרבות לארח לראיון עיתונאי ישראלי. מר סדאם חוסיין, שלום לך. הוא אומר שלום לך, נשיא רב חסד, מצביא דגול ואחלה גבר. סלאם, סלאם. כל מה שאנחנו צריכים זה שלום. הוא אומר, סדאם נשיאנו אהוב, שזה לא הזמן לשלום, זה הזמן לתחצה חרבות מלחמה ולהכות באויב עד שדמו ישפך ויקווה במעגלים גדולים ובאגמים רחבים. אבל אזרחי עיראק נפגעים באלפים מדי יום ביומו. נשיאנו אהנה כתב רומז שפה ושם איזה אזרח עיראקי נסתלט באופן קל, האם אנחנו מתרדים מכאן? האמת, כל עיראקי שמתכופפת לו הסיפורן זה אוכל לי את הלב. נהנה אל שעב העיראקי לא מסוגלים אפילו לפגוע בזבוב. בזבוב אנחנו לא מסוגלים לפגוע. אבל אני אשתה את הדם של כולם! לא תישאר באף נפש חיה, כולם יבודו! תלווידיה, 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 תלווידיה. או בקיסור... כולנו תקווה משתוקקים שהשלום יחזור לאזור. כלומר, מתברך אני למד שאתה מאמין שתשרוד אתה, סדאם חוסיין, לאחר המלחמה הזאת. הוא אמר הלוואי שתמות, תגיד לו, תגיד לו. הוא אמר הלוואי שתמות, תגיד לו, תגיד לו. למה אתה מבאס? הוא אמר הלוואי שתמות. למה אתה מסכסך? הרי אתה כל כך יודע שאני אוהב אותך. אני, אתה לא אוהב אותי! אני אתה לא אוהב אותי! אוהב עליך מתח! רגע. ילד טוב, ילד טוב. אבל למה ירית בו? כי אני מחבב אותו. כפי שאמר שגרירי הנאור, כל מי שאני חפש בעיקרו ומכבד את עבודתו, אני חורג אותו. גם אתה מוצא חן בעיניי. לא, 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 אני... למה? אני האויב שלך. אתה נחמד. אני האויב שלך, אני ציוני. לא, אני מאוד אוהב. לא, לא! העולם הערב, הרגתם את כולם שם, כן? לגמרי, ותודה למתי סרי, חברנו הטוב, וארז, חברנו טוב, וגם ש... עוד קטעים מהעולם הערב בהמשך השידורים, בעזרת השם, אחרי הפרסומות, תכף.
גם רעיון עם המיסטיקן חיים מלכי, שיודע בדיוק מה יקרה, באיזה ימים, וכל הקומבינה כולה, וגם שידורי כל הרעם מבגדד, שידור חי של מה שקורה שם עכשיו, וגם שיר. שיר המלחמה שהכנו עבורכם, אל תחמיצו. פרסומות ואנחנו שווים. של סדאם ובכלל, וגם שיר המלחמה שאנחנו בעצמנו יצרנו והתנגן על שפתותיכם בלית ברירה החל מהערב, אבל עכשיו, יאיר? אנחנו נראה כאן שידור ישיר מכל הרעם מבגדד. זו התחנה שמדברת שם, משדרת שם בעברית, נכון? בהחלט, תחנה שבעצם מיועדת אלינו, שימו לב. ערב טוב לכל צופינו הציונים בחדר האטום. כאן כל הרע מבגדד והרי כותרות המעדורה מפי מונרע עלי בבא זעני. הכוחות האמריקנים האימברליסטים הנמצאים כאן מחוץ לאולבן שוב משקרים שהם הצליחו לפלוש לעיראק. ברצוננו להרגיע את כל צופינו היקרים, אין כל שחר לטענות שקריות אלה. הצבא העיראקי שולט ועוד מעט כל האחברים האמריקנים יחזרו לחוריהם. אגב, אם יש איזה חייל אמריקני שומע אותי, אני רווקה ויודעת לבשל. אלו, וואלה, אלו, אני אעשה חקוק ותקביר. אלו, מונרה, שזה בדה. אלו, אני... את רוצה שוב פעם להצבן אותי, להרגיז אותי? לא, חמיד. אז יאללה, תקראי את החדשות בדוח, בלי תחרטל, נרוג אותה, יאל. כן, חמיד. קבוצת בגדד יונייטד זכתה שוב באליפות המדינה בחדורגל. קפטן הקבוצה הביע תקווה כי בשנה הבאה יהיו עוד קבוצות בעיראק כדי שיהיה מעניין. יופי של ידיעה מנורה. יופי, יופי, נמשיכה. נשיאנו סדאם חוסיין כינס היום את כל צמרת הפיקוד. ודעי חוסיין, ג'מיל חוסיין, אחמד חוסיין, נדיה חוסיין, ווליד חוסיין וג'בר חוסיין לתדרוך בנוגע להדיפת הפולש האמריקני, ואחרי זה הוציא אותם להורג. עד לשעה זו לא נתקבלה תגובתם. האמריקנים הכלבים הפציצו את הבית של נשיאנו ההוא, והם משקרים שהוא נפגע. לטענתם, מי שמופיע כעת במקומו הוא כפיל. כדי להזים שמועות מגוחכות אלה, הופיע היום נשיאנו המצוין בשידור חי שהוקלט מראש. הנה היא לפניכם. בני עמי העיראקים הגיבורים, אין לכם מה לחשוש. אני חי וקיים, ואנחנו ננצח. אני מבטיח לכם שאצלי הכל בסדר, ולא נכנע לאמריקאים הכלבים עם השמם שתדרוך עליהם הז ויעקוץ אותם המלאריה. יהיו חזקים, שתו מים! ובכן, ראיתם בעצמכם שהכל בסדר. יופי מונרה, ראית, אף אחד לא שם לב. אף אחד לא הרגיש. יופי, יופי, יופי. עד כאן מבזק החדשות, אחרינו תוכנית הבידור המרכזית של הערב בכיכובו של סדאם חוסיין, הראשון בבידוד, אחריה תוכנית הדחקות המצוינת עם בדיר מילר, ובאחת בלילה הלייט נייט הקלאסי שלנו, בזבוזים של כריתת עוסניים והוצאה להורג. אני ראיתי, וואלה, מה זה צחקתי. עד כאן כל הרע מבגדד, אני מונרע עלי בבא, ואני פנויה, אני יכולה לה. הלו, אמרתי לך בליך עם השם, מונרע. כן, כן, חמיד. סליחה, חמיד. שום סליחה, כבר לא יעזור לך. זאת הייתה מונרע חביב, לילתו. ועוד אנחנו מנסים להתמודד עם הידיעות האלה שהאמריקאים מפיצים כאילו סדאם חוסיין כבר נפגע, כבר חוסל. מתייצב באולפננו בשמחה. חיים מלכי, שלום חיים מלכי, אתה מיסטיקן, קורא בכדור דולח ונרות, נכון? ותווי פנים. ותווי פנים. תגיד לי, מה אתה יכול להגיד לי על הבן אדם הזה? לאו. צרות, לא? צרות צרורות. הנרות, זה נרות גליצרין או איזה נרות? נרות של איקאה, האמת. קניתי איקאה. בוא נדבר שנייה ברצינות. האמריקאים אומרים שסדאם נפגע. אתה יכול להסתכל בכדור הבדוח ולהגיד לנו מה קורה? קודם כל מה שאני רוצה פה להגיד כזה דבר. לסדאם אין כפילים, סדאם הוא סוציומט, הוא נרקסיסט מובהק, הוא לא ייתן שאף אחד ידמה לו. אין פה לא כפילים, לא בטיח, לא שום דבר. מה שקורה בעצם, וזו הסיבה שגם אפשר באמת מאוד מאוד לטעות האם זה הבן אדם הנכון או כפיל, בגלל שסדאם חולה, סדאם הוא מאוד מאוד חולה. הוא אדם שיש לו מחלה ממהרת, חולה סרטן. אדם הזה, אדם הזה,
האדם הזה תחת טיפולים כימותרפיים. האדם הזה תחת טיפולים כימותרפיים. מתווי פנים אפשר לראות שהאדם הזה כל פעם תווי הפנים שלו זזים בגלל שהוא לוקח תרופות מאוד חזקות. שאלתי אותך שאלה ספציפית. האמריקאים אומרים שסדאם נפגע ב... יש לך... זה לא נכון. זה לא נכון. בני המשפחה, בני המשפחה, כל אדם שהוא קשר דם שלו, אפשר באמת להגיד ולראות שבני משפחה או אנשים שהם קשר דם אכן נפגעו. איפה אתה רואה את זה? בפנים. בפנים. תגיד, מה אתה רואה לגבי התוכנית הזאת מבחינת העתיד שלה? העתיד שלה? עתיד שלה כמו הצרות של המדינה שלה. מה שאני אומר ש... זאת אומרת שיש להם עתיד. אתם תמשיכו כי יש צרות, ועל צרות צריך הרי לדבר. אז אתם תהיו בטלוויזיה, תדברו... שוב, אנחנו כמו קבלני קו בר לב. כן. אז מה שאני אומר, תראו, עוד הפעם, באמת לא יהיו כאן טילים. לא יהיו כאן טילים. לא יהיו כאן טילים. אזעקה אחת תהיה פה? אזעקה תהיה. באמת? טילים לא, כן. אזעקה תהיה. באיזה יום? לא יהיו טילים, כנראה בשבוע הבא, עד אמצע השבוע, שזה אומר או שני או שלישי, מהיום, ה-21 במרץ 2003, עד יום שלישי יש קיימת אפשרות חזקה מאוד שבאמת תהיה כאן אזעקה. אבל מה שכן טילים לקו שלנו, לקו מדינת ישראל, מה, שאלה אחרונה, אנחנו חייבים כבר ממש, אתה יודע, הזמן קצר, מה יהיה עם סדאם? הוא יספה בהתקפות האמריקאיות או שהוא ייפול בדרך אחרת? הוא ייפול, אבל הוא לא ימות. חי. חי. ואיפה יגור אחרי המלחמה? בשוויץ. לא בעיראק. לא בעיראק. לא. חיים מלכי, תודה רבה לך. אנחנו ככל שהמלחמה תתמשך, ואם התוכנית הזאת תתקבל אמון מן העם להמשיך ולפעול, נשמח לקרח אותך שוב. תודה רבה. תודה רבה לך. יש לנו כותרת. יש לנו פה כותרת. יש לנו כותרת. טילים? לא. שזה כמעט מצב אידיאלי, נכון? מצב אידיאלי. אנחנו כבר כמעט מסיימים את התוכנית הזאת בהבטחה כמעט ברורה שיהיו עוד מהשחי הזה בהמשך השבוע הבא, אבל לא נלך לפני שנראה לכם את שיר המלחמה. אנחנו, במקום לחכות שיביאו לנו שירים כל מיני ויכתירו אותם בתואר השווא של שיר המלחמה, בעצמנו יצרנו, כלומר, טל גלעד כתב בשבילנו. ויורם צדוק הלחים. ופנינו ללהקת סקסטה ששמחה לבצע. אם תצפו בשיר עד סופו, בסופו בום בום. שלום, להתראות. ערב טוב, לילה להתראות טוב. אחורי זה. שמחתי להכיר אותך.
איתם